כשאומרים לי מלחמת המפרץ, אני מיד חושב על החדר האטום ועל נחמן שי ועל נחש צפה. אבל מה קשור מלחמת המפרץ? הסיבה שאני מזכיר אותה, שכרגע יש עימות מאוד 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 מחריף בין ארצות הברית לבין איראן. ובואו נסתכל על כמה קריקטורות שמתייחסות לנושא הזה. בקריקטורה אחת של עימאד חג'אג' אנחנו רואים שני כלי שייט שנראים כמו טראמפ. אחד נראה כמו מיכלית נפט והשני נראה כמו נושאת מטוסים. הוא בדיוק מנסה לספר לנו איך העולם הערבי רואה את המהלך של טראמפ. כלומר, המהלך הזה של לקדם נושאת מטוסים על שם איברהים לינקולן, הנשיא האמריקאי מלפני ככה 150 שנה, הוא מהלך שמאיים על איראן, אבל מה שמעניין בעצם את ארצות הברית זה בכלל הנפט. אנחנו רואים בעוד קריקטורה נוספת איך טראמפ שומר על הנפט הסעודי אל מול הנפט האיראני. כלומר, כל המהלכים פה שלו, למרות שטראמפ יטען שהם מדיניים, הם כלכליים לגמרי. כשברקע תופי המלחמה בין ארצות הברית לאיראן שמאיימים על המפרץ, בואו נראה רגע איך העולם הערבי מסתכל על איראן. איראן מדברת ומאיימת. אבל לפי הקריקטורה, גם זו וגם הבאה, נראה שדווקא הכל פה מילים, הכל אותיות. כלומר, הכוח הגדול הוא רק במילים ולא במעשים. לסיום אני מזכיר, אתם מוזמנים לעשות לייק, להגיב וכמובן לשתף. יום טוב!